בירושלים כל אחד יודע, אין כמו מרק רותח של קובה ביום חורף קר. גם מי שלא קורדי יודע, אין כמו מרק הקובה של מורדוך. אצל מורדוך בשוק מחנה יהודה מגלגלים קובה כבר למעלה מ-30 שנה. אולי 600 אלף קובות עברו מתחת לידיים שלו. המסעדה של מורדוך רק 4 שולחנות, והוא פתוח עד 5. הם סוגרים כדי ללכת הביתה להיות עם האישה והילדים. כל הסודות זה בפנים המטבח, בין הפתיליות. הרמנו את מכסה הסיר וקיבלנו מכה של ריח ירושלמי אורגינל. יהודי קורדיסטן רבים של 100 קובי יותר טוב עם יהודי סוריה. יהודי סוריה רבים של 100 קובי יותר קטלני עם יהודי עיראק. הפרסים לא בעניין. מגלגלות הקובי טוענות שהסוד טמון בגלגול הכדורים. ויודעי דבר מלחשים שאין דור הולך ונעלם. מרים בנימין, הטבחית ממסעדת אימא האגדית, התחילה לגלגל קובי כבר מגיל 4. למדה את זה מהשכנה של הפרלה. מיריה מספרת על חשיבותו של הג'ריש, או בעברית חיטת חולה. לכן זה בחיים לא יצא כמו קרי פלח. היא מכינה קובה מטפונה, קובה סלק, קובה חילווה, קובה חמדה, קובה במיה. לחימום הקנה מיריה מכינה קובה נבלוסי, שזה קובה מתוגה. מה שנותנים לכם כמנה ראשונה באולמות האירועים מן על אמא. אז פעם הבאה שיש לכם דודה לקובה, תרביצו קפיצה לשוק, נפתח לכם שולחן על הסובך.